הערב מתכנס בבנייני האומה בירושלים כנס של האגודה להצלת ארץ ישראל. רבני הימין הקיצוני מגנים בחריפות את ראש הממשלה על תוכנית ההתנתקות. ערב טוב לרב דוב וולפה, ממארגני הכנס הזה. ערב טוב ומבורך. הרב וולפה, אני רוצה קודם כל לשאול אותך, אתם מחליטים להסיר את הכפפות ביחס לראש הממשלה? אנחנו מחליטים להגן על החיים שלנו. לא מדובר ברבני ימין קיצוני, אלא מדובר ביהודים שחפצים בחיים. ומה אתם אומרים לראש הממשלה? את מה שהוא אמר כשהוא היה ראש האופוזיציה. זאת אומרת? שמדובר כאן בשואה שעומדת לבוא חס ושלום על עם ישראל בארץ ישראל, ואת השואה הזו מביא עלינו ראש הממשלה אריק שרון. אתה יודע אבל את המשמעות של מה דינו של מי שמביא שואה. זה יפסוק בית המשפט, אם יעמידו אותו למשפט פעם, אני בטוח שזה יקרה. אני לא מכיר במדיניות, אני יודע דבר אחד, אנחנו חפצים בחיים, ראש הממשלה פותח את כל הגבולות לפני המחבלים, נותן לאלקאידה, לחיזבאללה, להגיע דרך ציר פילדלפי שעומד גם אותו לפנות, להגיע קרוב לשדרות, התותחים שלהם יפגעו באשקלון, באפולה, בחדרה, אנחנו עם שחפצים בחיים. יש החלטת ממשלה, יש החלטת כנסת וצריך לכבד אותה. זה נכון שאני מאזין לצו האלוקי של לא תעמוד על דם רעיך ושל נשמרתם מאוד לנפשותיכם. אתה השמעת את כבוד המנחה את השם של העמותה, כן. מטה להצלת העם והארץ, לא רק להצלת הארץ. דאגתנו לא רק לארץ ישראל, אלא לחיים של מיליוני יהודים שהרבי מלובביץ' מלך המשיח הזהיר, וכל אזהרותיו עד היום התקיימו, שאם ימשיכו הלאה בדרך הזו, הם נמצאים בסכנת נפשות ממש.